לי אילן סלן. אני לא הולך על רגליי כבר כמה שנים טובות בגלל שהם בעיות שרירים, ומשתמש בסקוטר הנהדר הזה שנעשה לו פרסומת עכשיו. אני מאוד מאוד מחובר לנכדים, ובעזרת הסקוטר הם מאוד נהנים, והתקשורת בינינו פנטסטית. בוא תיקח אותנו, בוא ניסע, בוא נשתולל, פנטסטי. ואז תוך כדי עלה רעיון שאם הם יוכלו לעמוד בצורה הרבה יותר יציבה מאחורה באיזושהי עגלה, יהיה פנטסטי. Das ist ja noch.